היי לכולם, כאן שני. ורועי דודי. אנחנו אחים. אז אנחנו עושים אתגר. היום אנחנו עושים את אתגר הטעימות. כן. שני תמשיך. ויש פה 8 דברים שאני צריכה להביא לו, והוא צריך לטעום ולנחש. והוא צריך לשים בנדנה על העיניים. וזהו, הלאה. וזאת אחותנו הקטנה. לירון, תעשי שלום. ככה. שלום. אוקיי. לירון. אז כמה אני אומר? לירון, הוא רוצה לראות טלוויזיה? יאללה, לכי. אוקיי, עכשיו אני אשים את הבנדנה. כן. לירוני, בואי אליי. רוצה למים? קחי. אוקיי, לא. יאללה, שני תתחילי. אוקיי, דבר ראשון זה קודם כל אני אביא טיפה לאחותי. זה ים ים. אוקיי, אז יאללה, זה לכי ל... זה סירופ מייפל? כן. כל הכבוד. הבא זה... אז הבא זה זה. סורי. רגע, עשי פוז. זה זה. זה. בוא נבחר. לא, זה. אוקיי, אני עכשיו שמה לו בכפית. זה טעים? כן. פתח פה. וואי. זה דבש. נכון.